אני אעשה משהו שאני לא התכוונת, כאילו יש תמיד כזה, אני יכולה לגרוח בציצי? כן. כאילו, אני כאילו חופנת את וואנטה וומן עכשיו. נו. זה מה שאני עושה. אוי ואבוי. יש לנו את זה, זה משוזר. חפנתי את וונדר וומן. זה נורא, אני לא יודעת איך נתתי לזה לקרות. בסדר. אני לא מאמינה שחפנת אותי, איך נתתי לזה לקרות?